בשוק, אני בשוק. אין לי אוויר, וואו. זה תרגשות. אנחנו לאכול פטריות. אני כזה חזק. פטריות? איך אני נראה בסדר? נראה מצוין. זה חשוב מאוד, זה חשוב מאוד. אחד שנראה בסדר, זה חשוב מאוד. יופי. רוב האורחים שלנו כאן, עד כמה שהבחנתי בכם, יש לי הרושם שאין פה כמעט דוברי השפה הארמית, אז אני אעשה לכם הנחה רצינית ונתרגם לכם אותה בקצרה ובעברית. מתרגשת נובק. מה התחייבו בני הזוג זה לזה? עוד יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל... אבל מה קורה לאחר מכן? מסתלבטת על הרב? והחגיגה נגמרת. היה לי רב בשבילם, היה לי רב מעולה בשבילם. יש לי את הכרטיס שלו. את אותה אהבה שבני הזוג מרגישים עכשיו מתחת לחופה, שהיא תלווה אותם לכל החיים שלהם. שמו ישראל על ידי חופה וקידושים. חשוב לי שבשלב הזה של הטקס עדיין תישארו לי עירניים, תדעו מי מתחתן עם מי, למה אצלי אחר כך אין תיקון. מדובר בקטע מרגש. עכשיו אנחנו זקוקים לטבעת, ולכן אנחנו נזמין את ניצן, האחיינית של אביבה, שתביא לנו את הטבעת. בחיים לא הייתי כזה לא מאופס, באמת, כאילו אני... נסע עם אביבה באוטו, היא לידי סימת קלה, ואני מסתכל, אמר, בוא'נה, לבושה יפה. לא, כי הוא לא קולט ש... מזל שהיא לא אמרה, בוא'נה, אני לובשת את התחתונים שלך.